Ashiveinu, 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 Ashiveinu,
Oh, yeah.
Come on, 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 come on
וקוראים היום
boy, so good boy, no more boy. We all be
היום אוכלים בשלטים נשאי כל כבוי רבם אינו מפלל יחילים איתורים וגורם היום אוכלים בשלטים נשאי כבוי זה כבוי רבם כאילו מפלל יחילים איתורים עובד את עולם היום עם השם ונשאי כבוי We find you in the soul of the Lord. We find you in the soul of the Lord.
Yeah.
Possible, possible, possible. I'm the one alone.
Último, último, último.
Oh, you know.
שאלה לכל המועיל. מי שיענה את זה יקבל 200 שקל. היום, בכנס התאיר, מה קראו בבוקר? זה יסברוכה? לא. קראו מניין יום תאיר, נכון? למה? כי יש הלוכה שקוראים ביום תאיר, מיכס יום תאיר. מה קרה במינכה שכן קראנו זה יסברוכה? מי שיגיד תירוץ על זה, עד... אל תענה ככה, תאמין. תחכה, ראש תקרום עולם, זה יכול להיות. הרבי ישראל. עד סוף חולמו, ידחי, עד אחרי סימפסטריה, להגיד לראשי את התשובה על המשגיח, אמרתי, רבי ישראל, זה עבודה עם הרמב״ם, פרק ג' נראה לי, מפסיק עם מויד, סגמור במגילה, בדף חופטס, ובדף למד א', ומיד זה הלאה, מי שידרוץ 200 שקל. אוי לא מאמן! על האבא של ינקב יוסף. כושר כשואל קינו הולך
על הכינו של האחים שכינו ליוסף. כי יזון כמוכם Κόσο χιστιόνι μη δίδυτο Χρυσό φαινιόνι εις μεγέννη Χρυσά שלא יוכלו לחבות. המים רבים האלה זה הניסיינה של כל אחד מאיתנו, הקשיים שכל אחד בטוח שרק לא יש לשני, הם קשיים, הכל הולך לו חלק. המים רבים האלה הניסיינת והקשיים, אנחנו אומרים ריבני של הילום, עם כל הקשיים ועם כל הניסיונות, אוי מים רבים לכל אחד יש קשיים, בו כולנו נזעק לבוי רוילום כאיש אחד בלב אחד. אוי מים Bravo!
מה זה נאורס? מה זה הנאורס? אנחנו אומרים שעם כל זה אנחנו אבו שלנו לבוא אלום, אז שום דבר לא יוכל להפריע לאבו שלנו כלפי אבו אלום. יש לפעמים מים רבים, ניסיינה של מים רבים, אבל לפעמים זה נראה כמו נאורס, נאורס, עוד קושי, עוד קושי, עוד ניסיין ועוד ניסיין. עם כל זה אנחנו נכריז כי איש אחד בלב אחד, היום נהור. לשנות את זה, אבל נזעק בכל גודל לבד, אוי מה אפילו שאין מי שעובד בעולם הזה בלי סוחו. עכשיו הם לא מקבלים שכר על העמל,
הם מקבלים שכר על התוצאה. אנחנו מקבלים שכר על העמל. על עמל קטן, בשכינה למעלה יש נפלאות הרבה גדולה כלפינו, הערכה על כל עמל, על כל יגיעה. ואנחנו צריכים לדעת שהעמל זה התוצאה. אם המילים אינו מקבלים שכר, הם לא מקבלים שכר על העמל. אבל אצלנו התוצאה זה עמל. ואם תשימו לב דבר נפלא, חוסן בר מצווה, שנקבל בר מצווה, עוצרים אותו מיד בדרושה, אחרי גילה שתיים, עוצרים אותו ביום הראשון שהוא מקבל על עצמו, תראו מצווה, מה אפשר בזה? רק רוצים להראות לריבין, שלא תדע מילה אחת של תראה, זה כל העולם כולו. ביום הראשון שהוא מקבל על תראו מצווה, מילה אחת, תוספת של עוד דקה, תוספת של בין הסדורים, תוספת של סדר ד', תוספת של חזורס, מילה אחת של תראה זוהי לא מום לא יוי, כל הון לא איש אלוהי, בואי זובו זה לא יעל עומד, הגיע כן שקשה, זה מה שהבואי אלוהים רוצה, על עמל אחד, ניסיון אחד, שעומדים אותו ושקשה, על זה אנחנו מקבלים שכר, וזה אבו הנפלא שהבריאו אלוהים אלינו, we'll be right back.
Oh,
Oh,
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Radio.